ערב טוב לצופים בבית, ערב טוב דליה. ערב טוב אלי. נצרת, בית לחם וכמובן ירושלים הם אבני היסוד באמונה הנוצרית. לא פלא אם כך שבארץ מתקיימת שנים רבות קהילה נוצרית, רובה ערבית. על הנוצרים כמיעוט בתוך מיעוט בישראל נשוחח הערב. מאז קולומבוס וקפטן קוק לא קם מגלי ארצות כמעט, כמו דידי מנוסי. אין פינה בגלובוס שהוא לא היה בה, וכמה מסיפורי מסעותיו אנחנו נשמע כאן הערב. העלייה השנייה קידשה את דת העבודה. אדה גורדון היה נביאה. היום, כמאה שנה אחרי, מתחרה תרבות... ערב טוב לך, יזכור. ערב טוב. קצת היסטוריה, בתור פתיחה על השיחה שלנו, לגבי מתי החלו הנוצרים להתיישב בארץ, מתי הערבים הנוצרים החלו להתיישב וכו'. טוב, זו אולי עובדה מפתיעה למי שאיננו בן הדת הנוצרית, ומפתיעה עוד יותר לאירופאים שסבורים שהנצרות החלה ברומא, אבל הנצרות החלה במזרח, והערבים הנוצרים לא באו והתיישבו פה, אלא למעשה הם ילידי המקום. ואם אפשר לדבר על קהילה שהיא אותנטית ושורשית ויושבת בארצה, אלו הם במידה רבה ערבים נוצרים. הם לא הקבוצה הנוצרית היחידה שנוכחת בארץ. ישנם גם ארמנים וגם קופטים, שאלה הנוצרים שמוצאה ממצרים, אבל בסך הכל, כל הקהילה הזאת יש לה שורשים מאוד קדומים. אם לא המאה הרביעית, אולי אפשר אפילו ללכת אחורנית למאה השנייה והראשונה לספירה. אבל איך בעצם, אם נדבר על התקופה של הפצת האסלאם, שזה בערך 600-700 שנה לאחר ישו, רובו, אולי רובו ככולו אז, נפוץ בקרב הערבים. איך קרה שהיו ערבים שקיבלו עליהם את הנצרות, בעוד שמרבית הערבים קיבלו עליהם את האסלאם? אם כן, כשהאסלאם החל את דרכו, היו ערבים נוצרים. מוחמד עצמו פגש נוצרים, כך כתוב, במסורות המוסלמיות. אשתו הייתה עם קרבת משפחה לנוצרי, כך שהנצרות הערבית קדמה לאסלאם הערבי. האסלאם אמנם פרץ בממדים סוחפים ביותר, ועל כן אפשר להניח שרבים מהערבים המוסלמים במקורם היו ערבים נוצרים. הם התאסלמו לאורך הדורות משום הקשיים הקיומיים, כלכליים, תעסוקתיים, חברתיים. אבל אם יש כבר ערבי נוצרי, הרי ב100% אין הוא מוסלמי שהתנצר. כי תופעה כזאת לא קרתה. כך שאם אנחנו פוגשים ערבי נוצרי, סימן שדורות אחורנית הוא הולך אל הגרעין הקדום ביותר של עולם ערבי. אז בואי נעבור עכשיו ככה בדילוג כליל, פחות או יותר לימינו, כאן בארץ. מה את יכולה לומר על המיעוט הנוצרי בקרב ערביי ישראל? אולי נתחיל קצת מפרטים דמוגרפיים, על איזה אחוז מהערבים הישראלים אנחנו מדברים? המיעוט הנוצרי הוא באמת מיעוט. הוא מיעוט שהולך ומתמעט. הנתונים מראים שמבחינת האחוזים באוכלוסייה, האחוזים היו גבוהים יחסית בראשית המאה, אפילו לפני 48, אבל בשנות ה-50, ה-60, ה-70 החלה הגירה שלילית גדולה ביותר לארצות הברית, למערב אירופה, לאמריקות, אפילו לירדן ולנסיכויות המפרץ, ששם עשו ערבים רבים את לחמם. בסך הכל היום מדברים על, אם אנחנו סופרים גם את ירדן, גם את השטחים הפלסטינאים וגם את ישראל, אנחנו מדברים על כ-300,000 ערבים נוצרים, שזה באמת קבוצה יחסית קטנה מאוד. למה אני כוללת גם את ירדן? משום שכל הערבים האלה נמצאים תחת שיפוטה של פטריארכיית ירושלים. הפטריארך של ירושלים הוא למעשה הראש המנהלי כנסייתי של כל הנוצרים, ארץ ישראל, בשטחים ובערב הירדן. ולא משנה אם אלה נוצרים אורתודוקסים, או קתולים, או מרונים, או כן. פרוטסטנטים אולי. כן, כשאמרתי פטריארך, אני התכוונתי יותר למושג, אבל למעשה בפועל יש שלושה פטריארכים בירושלים, ויש כמה רשויות. זה עוד דבר שמקשה קצת את הסטטיסטיקה הנוצרית. אי אפשר לדבר על חטיבה אחת, גם לא ברצונות פוליטיים, אבל בינתיים לא בשייכות כנסייתית, משום שיש אוכלוסייה מאוד גדולה שנקראת יוונית אורתודוקסית, הכנסייה היוונית אורתודוקסית. שהם בעצם הרוב, אם אני מבין. כן, זו קבוצת הרוב. אם היינו נמצאים פה בריאיון הזה לפני 100 שנה, היינו אומרים באופן ודאי ומוחלט שזה 90% מהאוכלוסייה.
אבל זה תהליך של 100 שנים אחרונות, אולי קצת יותר. אגב, זה די טבעי, כיוון שבאזור הזה הייתה שליטה בזמנו גם ביזנטית וגם מאוחר יותר צלבנית, בעצם הצלבנית זה לא כל כך רלוונטי, אבל השליטה הביזנטית, הכנסייה הרומית המזרחית, כן, ומשם זה צמא. כאן זה שטח שיפוט של הכנסייה המזרחית הביזנטית, שנמשכה גם הרבה אחרי הכיבוש המוסלמי. זאת אומרת, הקשרים עם קונסטנטינופול, מה שהיום איסטנבול, והיה המעוז של הנצרות המזרחית, זה היה אזור בעצם בין בית של הכנסייה המזרחית. הצלבנים היו הפרעה קטנה בדרך, ולולי המיסיונרים הפרנסיסקנים, ואחרי כן מיסיונרים אחרים שבאו ופעלו בצורה מאוד נלהבת במרחב, היינו ממשיכים לראות מרחב שהוא אך ורק ביזנטי אורתודוקסי. אבל במאה השנים האחרונות, הרבה מאוד מהיוונים אורתודוקסים הצביעו ברגליים, משום שבכנסייה המערבית הקתולית הציעו שירותי רווחה, חינוך, תעסוקה, שירותים הרבה יותר אינטנסיביים, והמעבר היה כזה שהיום אנחנו מדברים, נניח, בארץ ישראל, על משהו בסביבות 50 אלף או קצת יותר יוונים אורתודוקסים, לעומת כ-60 אלף או קצת יותר קתולים. זאת אומרת, אובדן של כמעט 50% מאוכלוסייה, אובדן מבחינת הפטריארכיה היוונית אורתודוקסית, לטובת הקתולים. את קוראת בזה את השטחים, במספרים האלה. כן, כן. למרות שכל הסטטיסטיקות פה הן מאוד ניידות, מה גם שבאמת ההגירה השלילית היא כזאת שמצרפת או משנה את הנתונים משנה לשנה. את מדברת על הגירה שלילית, ואני בעצם לקראת הרעיון איתך בתחקיר, קראתי שיש ממש חרדה בוותיקן, במוסדות הכנסייה, מהיעלמות של המיעוט הנוצרי בישראל. כן. טוב, החרדה היא בוודאי מאפיינת את החשש הטבעי של הוותיקן, או בעצם של כל גוף כנסייתי אחר, משום שלנוצרים באופן פרדוקסלי, האפשרות של ההגירה נובעת מעצם חינוכם. הם מתחנכים במוסדות שמלמדים אותם שפה זרה, הם נושאים איתם, נניח, פספורט נוצרי, כך שהקבלה שלהם בעולם היא יותר קלה, או הנחיתה שלהם. יש לנו גם דפוס שברגע שמישהו עוזב ומבסס איזשהו תא בחול, אז יתר המשפחה יכולה ביתר נוחות להצטרף. גם קל יותר, אני מבינה, בגלל המאפיינים, עוד מאפיינים דמוגרפיים של המיעוט הנוצרי, לעומת המיעוט המוסלמי, זה יותר חזקים כלכלית, במצב כלכלי בדרך כלל טוב יותר. איזה פרטים את יכולה לתת על המצב שלהם? בוא נאמר ככה, ראשית, האוכלוסייה הנוצרית היא בדרך כלל אוכלוסייה אורבנית, אוכלוסייה עירונית, ואנחנו מוצאים בדפוסי הגירה שהגירה היא לרוב ממרכזים עירוניים החוצה. לעומת אזורים כפריים, כן. כן, אז הפיזור של האוכלוסייה הוא כבר איננו הומוגני. הנוצרים הם קודם כל אוכלוסייה אורבנית. דבר נוסף, המעמד הסוציו-אקונומי שלהם, כפי שאת אמרת, הכנסה פר משפחה, המקצועות שלהם, הם היו הרבה פעמים סוחרים, או אם זה קבוצות כמו ארמנים, אומני מלאכה ידועים, אבל בשאר המקומות אנחנו נמצא אנשים שנכנסים לסקטור השירותים, המגזר שנותן שירותים. גם פקידי ממשל בתקופת המנדט, וגם משכילים גם. לאורך רוב התקופות הנוצרים שרתו גם את הממלוקים, גם את האוטומנים, כפקידים גבוהים משום היכולות שלהם, משום החינוך הגבוה. גם תכנון המשפחה שלהם שונה בצורה משמעותית מזה של המשפחה המוסלמית. כן, וזה בולט, נדמה לי שאחד המחקרים האחרונים שקראתי דיבר על 2.4 ילדים במשפחה הנוצרית, לעומת 4.7 במשפחה המוסלמית. שזה כבר ממש קרוב, אני חושבת, לנתונים שמאפיינים את המגזר היהודי החילוני. כן, אז או לפחות הרבה יותר קרוב, אם כמובן. אם נדבר על איזשהו מדרג מסוים, אז אין ספק שהנוצרים עומדים קרובים יותר מהבחינה הזאת למגזר היהודי. אז בואי נעבור באמת לרגישויות שקיימות, או לבעיות שקיימות במערכות היחסים בין הנוצרים, הערבים הנוצרים בישראל, ונתמקד בישראל, לבין הערבים המוסלמים. באמת הסיפור הקשה של הרצון של המוסלמים להקים את המסגד שלהם, ממש בפתח כנסיית הבשורה, בנצרת, עיר שראש העיר שלה הוא נוצרי, אבל היום יש בה רוב מוסלמי בעצם. כן, זה אגב נכון גם לבית לחם, שהייתה בוודאי הסמל של עיר נוצרית, עיר הולדתו של המושיע. והנה המצב היום הוא שמדובר בכ-30 או 33% מהאוכלוסייה שהיא נוצרית, והיתר מוסלמים. ולמרות זאת ראש העיר אליאס פריג' הוא עדיין נוצרי. הוא היה. יש עדיין, הוא כבר לא? לא, לא. ראש העיר הקודם משך שנים רבות היה אליאס פריג'. אבל הנוכחי גם נוצרי. כן, כן, כן.
באמת השאלה של היחסים בין האסלאם ובין הנצרות זו שאלה מאוד רגישה. זו שאלה שמלווה את העולם הנוצרי מאז הכיבושים המוסלמים. מהו מעמד הנוצרים? הנוצרים הם בני חסות, אבל ביותם בני חסות זה דבר שגם נוגע במידה רבה לאופי של שליט מסוים, לגמישות שלו. ויש עיתות קשות יותר, יש עיתות מצוקה ויש עיתות של חסד. אנחנו, הזמן שלנו מתחיל ככה להתקצר, אז ממש לסיכום, מה את יכולה לומר על המצב היום? מצוקה או חסד? המצב של היום הוא עוד יותר מסובך מבחינה זאת שהפרשה בנצרת באמת העלתה על פני השטח מתחים קשים ביותר. הנוצרים אומרים, יש לנו איקס מקומות שבהם אנחנו יכולים לחוש שזוהי ארצנו הנוצרית. אלה השורשים שלנו שנוגעים באדמה הנוצרית. והנה בנצרת, דווקא במקום הזה, במרכז הזה, המוסלמים, על סמך טענה של קבר במקום, קבר שקיים וטענה לוואקף, הקדשה מוסלמית של השטח, טוענים שכאן צריך לקום מסגד גדול. אני חושבת שזה העלה מתחים קשים מאוד שניסו להיות מוסתרים תחת הטענה של פן ערביזם, שאנחנו בעצם פה עוסקים בלאומיות ערבית, פלסטינית, מול השאלה הציונית. הנושא הזה עלה מאוד עם המתח בנצרת, ואני חושבת שעצם העובדה שאתם לא שומעים על המתח הזה בחודשים האחרונים, רק מעיד כאלף עדים שבמקרים של קושי פוליטי גדול כמו ימים אלה, שוב מוכנים שני הצדדים לרדת מתחת לשטיח ולומר בוא נדחה את המתח הזה, כדי שלא נראה לצד היהודי אולי שיש בינינו קונפליקטים ומתחים. זאת אומרת, כרגע מתגייסים הערבים שוב ליצור איזושהי אחדות. דוקטור ריסקה ארני, תודה רבה לך. תודה רבה.